פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, זה דבר שקשור לחג הסוכות הבא עלינו לטובה. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת מרת שמחה בת רבי יעקב דמארי, ולהבדיל לרפואת רבי רפאל שלמה בן שמחה ורבי שי בן מרים. אנחנו נמצאים שעות ספורות לפני כניסת חג הסוכות, והייתי, למרות שאנחנו סמוכים ונראים כבר לחג הסוכות, הייתי רוצה להקדיש כמה דקות על הימים האלה שבין ראש השנה לבין יום הכיפורים לבין סוכות. ברמו, סימן תרכ"ד, כותב הרמו, אין אומרים תחינות ולא תתקצחה צדק מיום הכיפורים ועד סוכות. בימים האלה שבין יום הכיפורים לסוכות לא אומרים תחנון. אומר שם ביאור הגר"א, למה אנחנו לא אומרים תחנון? משום שהימים האלה הם כמו יום הכיפורים במקצת. הימים האלה יש להם דין של יום טוב, והם מקצת כמו יום הכיפורים. מה המקור שלו? כדאיתא במדרש, והעיקר רבה, פרשה למד, ולקחתם לכם ביום הראשון, הכוונה לראשון לחשבון עוונות. אומר שם ביאור הגר"א, ובימים אלו הם ימי חנוכת הבית. בימים האלה, הכוונה שבין יום הכיפורים לסוכות, זה הזמן שבו נחנך בית המקדש בימי שלמה, כמו שנאמר במלכים א' פרק ח', והיה שלמה בעת ההיא את החג, וכל ישראל עמו, קהל גדול מלבו חמת עד נחל מצרים, לפני השם אלוקינו, שבעת ימים ושבעת ימים, 14 יום. החל מזין בחודש תשרי עד י"ד היה שבעת ימי שמחה על חנוכת המשכן, ואחרי זה עוד 7 ימים היה לנו חג הסוכות. ובאותה שנה, כמו שמביאה הגמרא במועד קטן דף ט', אותה שנה אכלו עם ישראל ביום הכיפורים. עם ישראל אכל משמחת החג, אכלו ביום הכיפורים. אומרת הגמרא, מסכת מועד קטן, אמר רבי פרנח, אמר רבי יוחנן, אותה שנה לא עשו ישראל את יום הכיפורים, והיו דואגים ואומרים, שבע נתחייבו ישראל כליה, אכלו ביום הכיפורים, אולי נתחייבו כליה. יצא בת קול ואמרה, כולכם מזומנים לחיי העולם הבא. יצא בת קול ואמרה לעם ישראל שלא ידאגו, כולם מזומנים לחיי העולם הבא. אז אומר לנו הגאון מווילנה, הימים האלה שאנחנו נמצאים עכשיו, אלה ימים של שמחה על חנוכת הבית הראשון. ומעבר לכך, גם מה שנאמר במדרש ובויקרא רבה, פרשה למד. על מה מדבר שם המדרש? המדרש מדבר על פסוק בפרשת אמור. אומרת התורה, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עצבות וערבי נחל. שואל המדרש, ולקחתם לכם ביום הראשון, זה לא יום ראשון, זה לא ט"ו. היום הזה הוא יום 15 לחודש תשרי, אז למה אתה אומר, לקחתם לכם ביום הראשון? בפסח לא כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון ואכלתם מצות. אתה כותב, ב-15 יום לחודש, חג הפסח, תאכלו מצות. מה דווקא אתה מציין את זה, ולקחתם לכם ביום הראשון? אומר המדרש, אמר רבי מנא דשואה ורבי יהושע בסכנין בשם רב לוי, משל למדינה שהייתה חייבת ליפס למלך, משל למדינה שהייתה חייבת מיסים למלך. הלך המלך לגבותה, בתוך 10 מילים יצאו גדולי המדינה וכילסוהו, והתיר להם שליש מדימוסיה שלהם, וויתר להם שליש מהחוב שלהם. בתוך 5 מילים התקרב המלך 5 קילומטר לפני העיר, יצאו בנוני המדינה וכילסוהו, והתיר להם עוד שליש, שחרר להם עוד שליש מהחוב. כיוון שנכנס למדינה, יצאו כל בני המדינה, אנשים, נשים וטף, כילסוהו והתיר להם הכל. אמר מלכה, אמר המלך לתושבים, מה דעזל עזל, מה שהיה היה, מנהכה נחיל חושבנה. מכאן אנחנו מתחילים בעזרת השם חשבון חדש. מה הנמשל? כך בערב ראש השנה גדולי הדור מתענים. בערב ראש השנה גדולי הדור עושים תענית, והקדוש ברוך הוא מתיר להם שליש מעוונותיהם, קדוש ברוך הוא מוחל להם שליש מעוונות שלהם, ומראש חודש עד יום הכיפורים היחידים מתענים, והקדוש ברוך הוא מתיר להם שליש מעוונותיהם.
וביום הכיפורים כולם מתענים, אנשים, נשים וטף, והקדוש ברוך הוא אומר להם לישראל, מה דעזיל עזל מנחה ולהלן נחיל חושבנה. אומר הקדוש ברוך הוא, מה שהיה היה, קיבלתם מחילת עוונות ביום הכיפורים, מעכשיו מתחילים חשבון חדש. ומיום הכיפורים עד החג, מיום הכיפורים עד חג הסוכות, כל ישראל עסוקים במצוות, זה עוסק בסוכתו וזה בלולבו. וביום טוב הראשון שלך, כל ישראל עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, ולולביהם ואת רוגיהם לשמו של הקדוש ברוך הוא. כולם מחזיקים את ארבעת המינים. אומר להם הקדוש ברוך הוא, מה זה עזל עזל, מה שהיה היה מנהכה מעכשיו, מהראשון לחג הסוכות, נחיל חושבנה, מעכשיו נתחיל חשבון חדש. לפיכך משה מזהיר את ישראל, ולקחתם לכם ביום הראשון. מה זה ראשון? הכוונה הראשון לחשבון עוונות. עד כאן הדברים שכותב המדרש בויקרא רבה פרשה למד. אומר הגרא, הימים האלה לא מונים עוונות, כי יש לנו מה שנקרא עדיין המשך ליום הכיפורים. לכן הוא נקרא מקצת יום טוב. אותו דבר גם כותב החתם סופר, בחתם סופר בדרשות שלו, בריש למדלת, כי כפרת יום הכיפורים נמשך גם כל הדלת ימים. המשך יום הכיפורים ממשיך את הארבעה ימים האלה, שבין יום הכיפורים בסוכות, ואז נקרא יום ראשון לחשבון עוונות. וגם אז, אומר לנו החתם סופר, מתכפר על ידי דלת מינים. גם כפרת דלת מינים כידוע לכולם, זה חלק מהכפרה. אז מה זה מחפר? זה מחפר על העוון של אדם הראשון, כמו שכתוב ברבינו בחיה בהרחבה. וגלות מביתו לסוכה גם כן מחפר. זה שאדם גולה מהבית שלו החוצה לתוך הסוכה, גם זה מהווה כפרה. ולכן הוא אומר, נחשב יום הכיפורים כיום האריכתא. היום הכיפורים נמשך על פני חמישה ימים, ומתארך עד יום ראשון של חג, ולכן נקרא צום הרבה, לכן נקרא יום הכיפורים הצום הגדול. עד כאן הדברים שכותב החתם סופר בביאור שלו על עניין הימים הללו. בספר שנקרא זאת ליעקב של הרב שמואל ינקי בורנשטיין בפרשה זיירו, הוא עומד על דבר מעניין מאוד. כידוע לכולם, כולנו מכירים את הרש"י בפרשת וירא, שכתוב שהמלאכים באו לביתו של אברהם אבינו, היה פסח, ולכן אברהם אמר לשרה, לושי ועשי עוגות. אומר הטור, בשם אחי, ואמר לי אחי, פסח כנגד אברהם אבינו, שנאמר לושי ועשי עוגות, סוכות כנגד יעקב אבינו, שנאמר ויעקב נשא סוכותה, שבועות כנגד יצחק, לאין פסוק, אבל הקדוש ברוך הוא תקע בשופר של העקידה, הוא תקע בו במעמד הר סיני. אז זה כנגד יצחק אבינו. אם ככה יוצא שהמלאכים באו להתארח בביתו של אברהם אבינו, זה היה פסח. מה הראיה שהוא מביא? מהמילה לושי ועשי עוגות. מה זה לושי ועשי עוגות? אתה צריך להגיד לשרה בתשעים איך עושים עוגה? מה חשבת? שתיקח את הקמח ותכניס אותו לתנור ככה? מה אתה צריך להגיד ללושי? אלא זה פסח היה. יוד בפסח אמר, אל תפסיקי ללוש את הבצק, כדי שלא יבוא לידי חמץ. לכן אמר ללושי ועשי עוגות, היה פסח היה. מיד אחרי שהיו בביתו של אברהם אבינו, הרי הלכו לאיפה? הלכו ללוד, ושם כתוב במפורש, ומצות עפר ויוכלו. אז ודאי שהיה בפסח. אבל תוספות במסכת ראש השנה, בדף י' אומר תוספות את השיטה הנוספת שמופיעה בפרקי דרב לזר. בפרקי דרב לזר כתוב שהברית של אברהם אבינו הייתה ביום הכיפורים, ביוד בחודש תשרי. זה היה הברית של אברהם אבינו. אם הברית של אברהם אבינו הייתה ביוד בחודש תשרי, המלאכים הגיעו אחר כך בשלישי למילה, ואז הוא רץ לקראתם. כתוב בחז"ל הקדושים, שבשעה שאברהם אבינו רץ להביא לקראת המלאכים, או שהוא רץ אחרי הבקר, כתוב בפסוק, ולבקר רץ אברהם, הוא רץ והגיע לאיפה הוא הגיע בסוף, הגיע למערת המכפלה. כך כותב בעל הטור, אם אל הבקר תהפוך את האותיות האלה מבקר, הופך להיות קבר, כך הוא כותב. מישהו רצה להגיד לי שמי שאוכל הרבה בקר מגיע לקבר בסוף, אני לא יודע להגיד לכם אם זה נכון או לא, אבל בכל אופן כך אומר, אל הבקר רץ אברהם. כתוב בחז"ל הקדושים, שעל הדרך נפתח לאברהם אבינו התחבושת שהוא שם על מקום המילה, והיה דם נשפך לו על הרגליים, ואברהם אבינו היה צריך לתקן את התחבושת שהוא שם על מקום המילה, והדם שתת לו על הרגליים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הדם הזה ששתת לך על הרגליים, אני לא אשכח את זה, ואתן לבניך שתי מצוות, שנאמר ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. זה דם פסח ודם מילה, אלה שתי הדמים, למי שזוכר, שעם ישראל יצא ממצרים, נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, זה בזכותו של אברהם אבינו.
אומר הרב, זאת ליעקב, הימים האלה שבין יום הכיפורים לסוכות, זה הימים שאברהם אבינו עדיין התמודד עם הפצע של ברית המילה. אז הדם הזה נמצא כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא. אותו דם שנשפך לאברהם אבינו ביום שלישי למילה, כל הזמן צפון לפני הקדוש ברוך הוא, והוא רואה את הדם הזה, ובזכות הדם הזה הוא מכפר לעם ישראל. זו המעלה הגדולה שיש לימים האלה, כך כותב הספר, זאת ליעקב. בא שלה הקדוש ושואל שאלה, אומר, אני לא מבין, איך יכול להיות שחזל הקדושים אומרים שיש לנו כאלה ימים שהם כביכול חופש? הרי כולנו יודעים שהימים האלה ניתנו למתנה לעם ישראל. מה מתנה? קדוש ברוך הוא מחל אבונותיהם של ישראל, ואינו מתחיל למנות אבונותיהם אלא מיום ראשון של סוכות. איך אפשר להבין את הפשט הזה? הרי הימים האלה הם ימים מרוממים מאוד. ראיתי פה בספר הלקח והליבוב, הוא מביא בשם השלה הקדוש, אני אקריא לכם קטע ממנו מאוד מעניין. עניין ארבעת הימים שבין יום הכיפורים לסוכות, אשר כתבתי בפרק ראשון, שמכוח עסק שעושים במצוות סוכה ולולב, יהיה לו לזיכרון להתקדש בהם, ולא יזוח מליבו הרהורי תשובה. זה לא הפשט הוא שנגמר כבר יום כיפור, אתה יכול לשכוח מהעניין של תשובה. לא. גם העבודה הזאת שאתה עושה עם הלולב והאתרוג, ואתה מחפש ובונה סוכה, זה חלק מעבודת התשובה. ואחר כך ימי החג הם בעצמם קדושים, שבהם מקיימים המצוות של סוכה ולולב. ובאלה ארבעה ימים מכינים המצוות, ודע כי הכל נרמז בסוד יוד. הוא סוד עשרת ימי תשובה. והיוד במילואה, יוד. איך אתה כותב את האות יוד? אתה כותב יוד וו דלת. אז זה האות יוד. והמילה עולה גם כן יוד. והנה הוא אומר, בוא תראה דבר מעניין מאוד. הוא אומר השלה הקדוש, וכאשר יש לך את האות יוד ואתה כותב אותה ממלואה, אז יש לך יוד זה עשר, ואחרי זה יש לך דלת וו. כמה זה דלת וו? גם כן עשר. אומר השלה הקדוש, וכתבתי שרומז גם כן עשרה ימים שבין יום הכיפורים לא שנה רבה. כי היוד הראשונה רומזת למה? לעשרת ימי תשובה. והו"ו והדלת שבאים אחר כך, זה רומז למה? לסוכות ביחד עם ארבעה ימים מקודם. כי מצינו שיום הכיפורים נקרא ראש השנה, כמו שנאמר בראש השנה בעשור לחודש. וגמר יום הכיפורים הוא שנה רבה, שאז נשלם את החתימה. וגמר יום הכיפורים במלואו וטובו, ומאחר שיצדק שם של ראש השנה ביום כיפורים, ושם של יום כיפורים בו שנה רבה, וביניהם עשרה ימים. הרי עשרה ימים בין ראש השנה ליום הכיפורים, אבל עשרת ימי תשובה הראשונים הם העיקר, והם העשרה. ועשרה ימים שלאחר מכם הם ענפי התשובה, והם המילוי של היוד, והמילוי הוא איזה אותיות? דלת וו. יש לך יוד, אתה כותב יוד וו דלת, זה האותיות. והדלת הם ארבעה ימים שבין יום הכיפורים לסוכות, והוו הם ששת ימי חג הסוכות. מה חסר לך עוד? יש לך שבע ימי סוכות, זה כבר הושענא רבה. הושענא רבה אומר זה מהות אחרת לגמרי, כי זה יום החתימה. אז חג הסוכות הוא שישה ימים, זה מה שיש לנו. אז לכן הוא אומר, יש לך את האות י' שמסמלת את עשרת ימי תשובה, וו' וד' שרומז לדלת הימים שבין יום הכיפורים לסוכות, ועוד ו' אלה ששת הימים של חג הסוכות. אלה הדברים שכותב הספר הלקח והליבוב בשם השלה. בא השלה הקדוש ואומר, אני לא מבין, משמע מדבריהם שכל מה שחוטא האדם בימים אלו לא יחשוב השם לא עוון, וחלילה להאמין בזה. ראשון לחשבון עוונות, משמע שמיום כיפור עד סוכות אין לך ברוך השם, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, לא יכול להיות דבר כזה. ויהיו דלת ימים בשנה הפקר, איש כל הישר בעיניו יעשה, ואפילו על יום אחד בשנה אמרו חזל במסכת חגיגה, כל העובר עבירה אחת, אפילו יום אחד בשנה מעלה עליו הכתוב כאילו עבר כל השנה כולה. ומכל כש... ימים מקודשים אלו ממשיך השלה הקדוש ואומר, וביום הכיפורים הרע הקדוש ברוך הוא שהוא רחום וחנון וסולח ומוחל, ותכף למחרת יום הכיפורים עוד המלך במסיבו יותר הרצועה למרוד בו. נגמר יום הכיפורים, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אתה יכול למרוד בקדוש ברוך הוא? וחלילה לומר דבר זה, עד הרבה נהגו בית ישראל לעשות השכמה לתפילה למחרת יום הכיפורים כדי שלא יקטרג השטן. אלה שמתפללים ותיקין, אז תמיד קמים באותו זמן, אבל אם מי שהתפלל במניין של שבע, אומר לנו השולחן ערוך, תקדים את הזמן 10 דקות, תתחיל בעשרה לשבע, תריד שברוך השם, אחרי יום הכיפורים, אתה ברוך השם מתחזק במשהו, אז ודאי שלא יכול להיות שהימים האלה הם הפקר. ועוד, ואלו אנחנו עדיין תלויים ועומדים עד שנגמר הדין בהושענא רבה.
וביני וביני הכל ימי תשובה והתעוררות ורחמים. אז איך אתה אומר שימים האלה ראשון לחשבון עוונות? ולא יכול להיות דבר כזה, שהרי הסוכה עצמה גם היא באה לחפר עוונות. למאן דאמר שהיציאה מהבית החוצה נחשב כמו גלות, אתה יוצא החוצה לגלות, שאם נגזר עליך חס וחלילה גלות אתה יוצא לשם, אם אתה יוצא זה חלק מימי הכפרה, זה חלק מימי התשובה, אז איך אתה יכול להגיד, מעכשיו נגמר, יש חשבון, מתחיל רק אחרי זה, לא יכול להיות דבר כזה. כך שואל השלה הקדוש, ובוודאי כי הימים המקודשים שעוסקים בהם במצוות והימים ההם, הם בין שני קדושות, בין קדושת יום הכיפורים ובין קדושת חג הסוכות. עד כאן הדברים שכותב השלה הקדוש, לבאר את הקדושה של הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם. בא הספר שנקרא אבני שוהם, מחבר הספר הוא הרב נחום אייזנשטיין, מביא רעיון מאוד יפה בשם מורו ורבו הרב נתן וייכטפוגל, המשגיח של ישיבת לייקווד. הוא מביא מה שכתוב בחז"ל בפרקי דרב לייזר, סוף פרק מ"ו. אמר משה לפניו, סלח נא לעוונותיהם של ישראל על מעשי העגל. משה רבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא שיסלח לעם ישראל על חטא העגל. אומר המדרש, ואילו אמר משה, אם משה רבינו היה מבקש, סלח לה לעוונותיהם של ישראל עד סוף כל הדורות, אם היה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיסלח לעם ישראל עד סוף כל הדורות, היה מוחה להם, מיד היה עושה כן. למה? לפי שהיה זמן של עת רצון. הזמן הזה היה עת רצון לפני הקדוש ברוך הוא, וזהו שאומר הכתוב בספר ישעיהו פרק מ"ט, בעת רצון עניתיך. אז היה זמן רצון, אם משה רבינו היה מבקש, ריבונו של עולם, לא רק לסלוח על חטא העגל, אלא לכל הדורות, הקדוש ברוך הוא היה מקבל את זה. שואל הרב נתן וייכטפוגל, כך הוא מבין, שואל המשגיח, איך אפשר להבין מחילה לדורות? איך אפשר להבין דבר כזה שיהיה מחילה לדורות? הרי אין דבר כזה לתת סליחה על חשבון העתיד. הרי כולנו יודעים שהנשיאים, בשעה שהביאו את הקורבנות שלהם ביום חנוכת המשכן, הביאו מראש חודש ניסן, 12 יום הביאו קורבנות, הם הביאו, עשו שלושה דברים שלא כהוגן, והקדוש ברוך הוא קיבל את זה. מה אחד הדברים שהם קיבלו? מה הם קיבלו? הם קיבלו דבר ראשון, הם הביאו קטורת יחיד. אין דבר כזה להביא קטורת יחיד. קטורת באה רק משל ציבור. חוץ מזה, הם הביאו שעיר עיזים אחד לחטאת. אין להם חטא, על מה מביאים שעיר עיזים לחטאת? אין דבר כזה להביא שעיר עיזים לחטאת. אתה יכול להביא עולה, אתה לא יכול להביא קורבן חטאת אם אין לך חטא. אז לא יכול להיות, אבל חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא קיבל את זה, היה שמחה, אכלתי יערים דבשי, שתיתי יינים חלבי, הקדוש ברוך הוא קיבל את זה באהבה גדולה, עם ישראל עשה קורבנות, חנוכת המשכן, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי יום שנבראו בו שמיים וארץ, אז הקדוש ברוך הוא לקח גם את זה, כך אומרים חז"ל. אבל אין דבר כזה להביא קורבנות על שם עבירות עתידיות, זה דבר כזה, אין מושגים כאלה. יכול להיות בבית ספר, יכול להיות דבר כזה, אבל אין דבר כזה שאתה עושה עבירות עתידיות. אני הייתי ילד, ופעם אחת בכיתה מישהו עשה משהו, ואחר שהמורה חשב שאני עשיתי את זה, ובדרך כלל זה היה נכון. במקרה דינן זה לא היה. לא היה, בדרך כלל הוא קלה, אבל הפעם זה לא היה, במקרה לא אני עשיתי את זה, והוא בא, נתן לי שתי סתירות, אבל מצלצלות. למה זה צלצל? כי לא התכוננתי לזה. אם אני עושה, גם הכנתי את האמצעי מיגון. אבל אם אתה לא התכוננתי, הוא בא, הכניס לי ככה שני זפטות, אבל בלי שום הכנה מוקדמת, וזה באמת כאב. אחד התלמידים כאב ואמר, המורה, אני עשיתי את זה. אני עשיתי, על המקום. מה צריך לעשות מורה קונבנציונלי? מה צריך לעשות? לבקש סליחה לפני כל התלמידים. הוא לא ביקש סליחה, 13:45 הלכנו מהבית ספר, ניגשתי אליו, אמרתי לו, כבוד המורה, אני יכול לשאול משהו? הוא אומר, למה לא ביקשת סליחה? מישהו בא ואמר לך. שאולי אני לא עשיתי את זה, למה הכית אותי? על מה ולמה? למה מגיע לי העונש הזה? מה הוא אמר לי? זה על חשבון מחר. זה מה שהוא אמר. על חשבון מחר, פירוש הדבר, בבית ספר היה דבר כזה שהכניסו לך מכות לפני, לקבל מחילת עוונות, אל תדאגו, אבל הכנסתי לו בחזרה כמה פעמים על חשבון אותו פעם. אבל בכל אופן, זה מה שלמדנו. אין דבר כזה לבקש מחילה עתידית. אם אין עבירה, על מה אתה מבקש מחילה? מה מונח כאן? בא הרב אייזנשטיין בספר שלו, ומביא בשם המשגיח דבר נפלא. ישנה משנה באבות בפרק ד', מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. כותב רבנו יונה, הבחירה היא ביד האדם רק בהתחלה. האפשרות שלו רק בפעם הראשונה שהוא עושה עבירה. אבל אחרי שהוא עשה את העבירה ובחר ללכת בדרך של עבירה, עבירה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. אותו דבר במצווה.
הבחירה שלך לעשות או לא, יש לך בחירה, אבל אחרי שהחלטת, יש מצווה, היא תגרור אחריה עוד מצוות. ולכן הוא אומר, זה טבע שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאה. ולכן הוא אומר דבר נפלא, מוישה רבינו היה מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה שימחל לעם ישראל, לא הפשט הוא שימחל על עבירות עתידיות. משה רבינו יכל להשיג דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא יבטל את ההנהגה הזאת שהוא קבע בבריאה שעבירה גוררת עבירה. רק יהיה עבירה, אבל לא תגרור אחרי עבירה נוספת, זה מה שיכל להשיג. אומר הרב נתן וייכפוגל דבר נפלא ביותר. בימים האלה שבין יום הכיפורים לסוכות, הרי קיבלנו מחילת עוונות ביום הכיפורים על עבירות שעשינו. אם קיבלנו מחילות, המחילה על עבירות שעשינו, אבל המציאות הזאת של עבירה גוררת עבירה נשארה באוויר. אמנם קיבלת מחילה על העבירה שעשית, אבל המציאות שהעבירה הזאת תגרור בעקבותיה עבירות נוספות נמצאת. אם ככה יוצא שהחץ הזה ימשוך אותך גם לעבירות הבאות. ביטלת את העבירה, אבל המצווה, עבירה גוררת עבירה, עדיין נמצאת. לכן הוא אומר, זה מה שיש לנו בימים האלה, שבין יום הכיפורים לסוכות, שהוא ראשון לחשבון עוונות, שהימים האלה אין עבירה גוררת עבירה. בימים האלה, היות והיה לך מחילת עוונות, אז לא תגרור בעקבותיה עבירה נוספת. זה הפשט, הוא ראשון לחשבון עוונות, כך מביא בספר הזה אבני שואה. לאחר מכן ראיתי שאותם דברים, ממש כותב השם ישמואל, בחג הסוכות, שנת תרע"ג, ממש את אותם מילים, רק קצת בשינוי. הוא כותב, ובתנחום הפרשת אמור, ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, והקשה השלה, אם כן חס וחלילה באלה ארבעת הימים הותרה הרצועה, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, ונראה דהנה יש להבין, הלא כל שכר ועונש הוא רק מפני הבחירה שהיא חופשית, וכשאין לאדם שום מכריח לשום צד, על מה העונש? יכלת לבחור, הוא בחרת בחיים, יכלת לבחור במצווה, למה בחרת בעבירה? ואם כן, התנח בעבירה ראשונה, אבל משנייה ואילך, הלא עבירה גוררת עבירה, וכמעט שהוא כאנוס או שוגג. ואף על פי כן, הבחירה איננה כל כך חופשית, ולמה מנישים על כל עבירה ועבירה? שואל הספר אבני נזר, השם ישמואל, אומר, אני לא מבין, הפעם הראשונה זאת עבירה, אחר כך אתה אונס, כי העבירה כבר גררה אותך לעבירה הבאה, אז למה, אז אין לך כבר בחירה. על מה מנישים? שבחרת עבירה. אבל אחרי שעשית עבירה, אתה נגרר באופן אוטומטי, זה כבר לא מטעם הבחירה, זה כבר מה שנקרא, זה הקדוש ברוך הוא קבע בבריאה, שעכשיו תבוא עבירה הבאה. אך יובן על פי מה שכתב הריבש בתשובה, סימן קע"ב, בנשבע שלא לשחק בקובייה, אסור ללך למקום שיהיה מוכח לעבור על שבועתו. אחד נשבע שהוא לא ישחק בקובייה, כוונה אלה שמשחקים בהימורים, אז הוא אומר, אל תלך לשם, כי אם אתה תלך למקום שיש הימורים, אתה תיפול, למה? אתה רואה, הנה הוא עשה קופה, ואז נמכר לך, אתה הולך, בוא ניכנס עוד פעם, נעשה. זה כל העניין שאתה נמשך אחרי זה. הוא אומר לנו, הספר, ריבש, אסור לך ללכת לשם, ואסור לו להביא את עצמו לידי אונס. אומר השם ישמואל, ואם כן, בנידון דידן, מאחר שהוא שהביא את עצמו לאונס, אינו נחשב כאונס. והנה ביום הכיפורים, שנמחלו כל העוונות, נמחל גם החטא שהביא את עצמו לאונס. נמחלו גם העוונות, אז אם נמחל, אז גם נמחל על העוון שהביא את עצמו לאונס. ומכל מקום, הרי עדיין רוצים אחר האדם לגוררו לעבירה. כמו שאומר לנו הרב נתן וייכפוגל, העבירה עצמה נמחלה, אבל המגנט הזה שמושך אותך לעבירות הבאות עדיין נמצאות. ועל זה צריכים להגנה בסוכה, ולכן מיום הכיפורים הסוכות שום אין עליו עונש, לא על החטא שהביא את עצמו לאונס, שרק כבר נמחל. ובעבירה שעושה מפאת שהעוונות הקודמים גוררים אותו, הרי הוא כאנוס. אם כן, אי אפשר להתחיל בחשבון עוונות, אלא מיום ראשון שישראל יושבים בסוכה, שהסוכה מגינה, ושוב הבחירה חופשית לגמרי. אותו רעיון מופיע גם בשם ישמואל, מי שיש לו שנת תרע"ג, בדפוסים זה עמוד קמ"א. טוב, למדנו כאן את אותו יסוד. בא הגאון מווילנה, והם מעבירים בשמו ביאור מאוד יפה, יש משנה גם היא באבות, פרק ג', הקביעה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. שואל הגאון מווילנה, מה זה דין וחשבון? צריך לומר, חשבון ודין, לא דין וחשבון. קודם כל, מה אתה צריך לעשות? אתה עושה קנייה להבדיל, מה אתה עושה? קודם כל, אתה בא עם העגלה, עושים חשבון, אחרי זה אתה מביא כרטיס אשראי, וקוראים לך גזר הדין. אז זה מה שאתה עושה, זה החלוקה שישנה. אתה לא מגיש קודם כרטיס אשראי, ואחרי זה אתה עושה חשבון. קודם עושים חשבון, ואחרי זה הדין. אומר הגאון מווילנה, מה פירוש הדבר? לפני מי אתה אל תיתן דין וחשבון? אומר הגאון מווילנה, אדם שעובר עבירה,
נגיד שהוא דיבר לשון הרע, לקח לו לשון הרע שתי דקות, אתה תענש על הלשון הרע, אבל יבוא עונש נוסף, על מה העונש הנוסף? על השתי דקות האלה שיכלת במקום זה לומר 400 מילים, כי החפץ חיים אומר שבכל דקה אדם יכול להגיד 200 מילים, כל מילה של תורה שווה ל-613 מצוות, תעשה חשבון, שתי דקות, 400 מילים כפול 613. נו, תעשו חשבון כמה יוצא לך. אומר הגומבין, לדין על העבירה שעשית, וחשבון על המצווה שיכולת לעשות בזמן הזה ולא עשית. אלה הימים שאתה משלם דין וחשבון. ביורים נוספים נאמרו בעניין הזה, שאחרי שאומרים שהבן אדם מורשע ויש לו דין, עכשיו מביאים חשבון. למה הוא עשה? בגלל שהוא היה עני, בגלל שהוא היה חולה. אחרי זה מכניסים חשבונות נוספים. קודם כל מחייבים אותו. עשית, אתה מודה, יופי. עכשיו בוא נראה. יש לך ככה, זה מה שנקרא טיעונים לעונש. עכשיו אתה יכול לצרף כל מיני דברים. אומרת הגמרא, כאנשי עונשו של לבן יותר מעונשו של תחלת. כאן לא היה לך כל כך קושי להשיג. כאן יש לך יותר קושי להשיג. כל זה מביאים לחשבון. זה אחר כך נכנס בחשבון של העבירות והמצוות. אם ככה, אומר הגון, מבינה, בימים האלה, שבין יום הכיפורים לסוכות, יש לנו רק דין בלי חשבון. זאת אומרת מה? את החשבון על העבירות, את המצוות שיכלת לקיים בשעת העבירה, זה מתחילים רק מסוכות. לכן חג הסוכות הוא ראשון לחשבון עוונות. שם מתחיל חשבון חדש של עוונות שמתחיל מחג הסוכות. עד כאן הדברים שכותב הגאון מווילנה. מצאתי בספר ברכת יצחק, מופיע בספר כמשה שלל רב, שהוא אומר, מה פירוש הדבר דין וחשבון? אומר הספר ברכת יצחק, רעיון מאוד חמוד. אומר הקדוש ברוך הוא רוצה, שבחשבון שלנו, בעבירות ובמצוות, יעשו את החשבון בחג הסוכות, ולא בחודש אב. למה? כי בחודש אב אנחנו לא כל כך מקפידים על קיום מצוות. חז וחלילה, כולם יראים ושלמים. אבל מה? אם בא לך מניין, אתה ממהר לאיזה טיול, אז גם אם נמצאים באיפה, התחילו כבר אשרי בשחריץ, אתה הגעת לבית הכנסת, וכבר החזן אומר, ברוך אתה השם, מלך מולל בתשבחות, אתה מהר קושר את עצמך ועושה קיצורי דרך. ברוך שאמר, אשרי, השתבח, ואחר כך עושה השלמות, כי אתה ממהר. זה המהירות הזאת שאתה יכול לעשות בחודש אב, בחודש אלול. אתה קם בארבע וחצי לסליחות, או בארבע וחמש לסליחות, אז אתה כבר בא כבר בחמש לסליחות, ונשאר עד שש, ובשש מתחיל מניין, אז אתה לא מדלג שום דבר, אתה מגיע מחמש, ועד שבע אתה יושב שמה, וזאת התפילה, בומבוניירה, כל מילה ומילה, ברוך השם, אחרי שעתיים, כל יום הוא שבת, מבחינת שבת, מבחינת גם סליחות וגם תפילה, אלה תפילות כמו שצריך, המצוות כמו שצריך, אתה מקביט על קלה כבחמורה, זה אתה שם על המשקל, לא את חודשיו, אתה שם עכשיו על המשקל את המצוות האלה, למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע לחשב, יפה, אחד בצער, ממאה שלא בצער, לפום צער האגרא, אומרת המשנה, קדוש ברוך הוא מכניס, אבל עכשיו יש לנו מצוות מצוינות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיכנס לחשבון של המצוות של עם ישראל, מתי? בחג הסוכות, שטרחנו ובנינו סוכה, ועברנו את עשרת ימי תשובה, ועברנו 40 יום של סליחות, ברוך השם, אלה היו ימים מרוממים, גבוהים מאוד, ואלה הימים המצוינים שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותם לחשבון, ככה אומר הספר ברכת יצחק. בא רבי לוי יצחק מברדיצ'ו ואומר דבר מאוד יפה, מופיע בספר שלו בפרשה שהאזינו, כותב רבי יצחק מברדיצ'ו, כדוע לכולם שהתשובה שאנחנו עושים בימים הנוראים היא תשובה שאנחנו עושים מהירה, עושים תשובה מהירה, מפחדים מהקדוש ברוך הוא, אז עושים תשובה. למה? אתה אומר את הפיוט של רבי אמנו ממגנצה, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו, מי ישלב, מי יתייסר, אתה מפחד, אתה עושה תשובה. התשובה הזאת היא מצוינת, אבל התשובה הזאת הופכת את מה? הופכת את הזדונות להיות שגגות, זה מה שזה עושה. אבל אם אתה עושה תשובה מאהבה, אומר הקדושת לוי פרשת האזינו, אז מה קורה? אז הזדונות הופכים להיות זכויות, זה מה שעושה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא נמתין לחג הסוכות. ומה יש בחג הסוכות? שם אנחנו עושים תשובה מאהבה. אומר הוא, לכם, ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, נעשה חשבון חדש. למה? כי עד עכשיו עשית תשובה, הפכת את הזדונות לשגגות, עכשיו אתה הופך את הזדונות לזכויות, אז מתחילים חשבון חדש. ראיתי שאומרים על זה רעיון חמוד חמוד. בתשליך אנחנו אומרים, בראש השנה, מי שעושה תשליך, אז מה אומר? בתשליך במצולות ים, כל חטאותם. אנחנו זורקים לים את כל העבירות, יש כאלה שאפילו לא רק אומרים, גם מביאים את זה לביצוע, מכניסים את היד לכיס ומשפחים החוצה מה שיש שם, צריך כמובן לרוקן את הכיס, שלא יש שם סוכריות או משהו,
אבל בכל אופן מושיעים את הכיס וזורקים אחזה החוצה על הרות ותשאיר במזולות כל חטותה. אם אתה אומר שהתשובה שעשית ביום הכיפורים, בראש השנה ביום הכיפורים, זה תשובה מהירה, אז זרקת את האבונות שהזדונות הפכות להיות שגגות. אבל בסוכות שאתה עושה תשובה מאהבה, אתה עושה, מה אתה עושה? שמחת בית השואבה, אתה הולך לקחת את זה בחזרה. אומר, סליחה מה שזרקתי, אני רוצה אותה בחזרה. למה? כי עכשיו הזדונות הפכות להיות מה? מהזכויות. אז אתה הופך את זה בחזרה, מראה לו, איפה זרקתי את זה? בוא נלך לקחת את זה בחזרה. אלה הדברים שכתוב על הדברים שאומר הקדושת לוי מברדיצ'ו, ויש לך רעיון נפלא נוסף. עוד רעיון שראיתי בעניין הזה, כמובן בדרך צחות, מופיע בשם התפארת שלוימה מרדומסק. ישנה גמרא במסכת סוכה דף מ"א, אומרת הגמרא, מעשה ברבן גמליאל ורבי יהושע ורבי אליעזר בן עזריה ורבי עקיבא, שהיו באים בספינה, הפליגו ארבעה תנאים, הפליגו בספינה. ולא היה לולב רק לרבן גמליאל, שלקחו באלף זוז. צריך לדעת, היום ברוך השם אח שרדרה, כמה לולבים אתם רוצים עכשיו, כמה אתרוגים אתם רוצים עכשיו, פה תקלצו רק ברדיוס הזה מסביב, אני מביא לכם עכשיו 2,000 אתרוגים, 2,000 לולבים ו-2,000 סטים של הדסים, רק פה ברדיוס עכשיו, כמה שעות לפני כניסת החג. ברוך השם אח שרדרה, ברוך השם. בעבר צריך לדעת שקהילות שלמות, היה להם סט אחד של ארבעה מינים, וכולם באו לנענע בסט אחד. זה היה דבר יקר המציאות, נסו לקורפו להביא את רוגים, אתה קורא כל מיני תשובות על מה שנקרא סט אחד בעיר. דברים נוראים, מסירות נפש של אנשים. קראתי פעם שהיה במקום אחד לא היה להשיג את רוג, ומשפחה מכרה את הבית שלה כדי לקנות את רוג לקהילה, שלא ייווצר מצב כזה שהן. לימים המשפחה הזאת התבקשה לעבור לעיר אחרת, בגלל סיבה מסוימת, אני לא אכנס עכשיו לפרטים, התבקשה לעבור לעיר אחרת, והאישה אמרה לבעלה, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן. אמר לה, למה? אומר, פשוט מאוד, כל יום שאני עוברת ליד הבית שגרנו בו, ומכרנו אותו בשביל הלולב, בשביל ארבעת המינים, מתרחב לי הלב, אז חבל לי לעזוב את המקום הזה. את הבית הזה, לתקט, מכרנו אותו בשביל אתרוג. כל יום אני ברוך השם שמחה מחדש, אנחנו ברוך השם, קונים ארבעת המינים, בסייעתא דשמיא, כמה דקות, והכל עושים את זה באופן נפלא. רבן גמליאל היה לו, אתרוג אומרת הגמרא, לו ארבעת המינים, היה לו לולב שהוא קנה אותו באלף זוז. אלף זוז, לקח היום 10,000 שקל. אלף זוז, קנה לולב ארבעת המינים. נטלו רבי יהושע ויצא בו, ונטלו לרבי אליעזר בן עזריה במתנה. נטלו רבי אליעזר בן עזריה ויצא בו, ונטלו מתנה לרבי עקיבא. נטלו רבי עקיבא ויצא בו, והחזירו לרבן גמליאל. שם הגמרא מדברת על הסוגיה של מתנה על מנת להחזיר שמי מתנה. זה הסוגיה. עד כאן הדברים. רבותיי, מה פתאום התורה מספרת לנו כמה עלה הלולב הזה? מה מספרת לנו כאן? מה מונח כאן ביסוד? כותב הספר תפארת שלמה, רעיון מאוד יפה. השטן נקרא בלשונו של הבעל שם טוב צובע. כך הוא קורא לו הבעל שם טוב. למה? כי הגמרא בשבש שואלת, שוחט עמי מחייב. על מה מחייב אחד ששחט? אחד אמר, הוא חייב בגלל נטילת נשמה, ואחד אומר שהוא חייב משום צובע. יפה מאוד. מה זה צובע? אומר הבעל שם טוב, שוחט זה כינוי ליצר הרע. מה? יורד למטה הוא מחטיא, עולה למעלה מקטרג, יורד למטה ונוטל נשמה. אז פירוש הדבר מה? יש לו דין ששוחט. יפה מאוד. יוצא שהקדוש ברוך הוא ואת הקדוש ברוך הוא ושוחט לשוחט, בעזרת השם. בטח כבר התחלתם להתכונן לחג הפסח, נו? אז יש לך שם השוחט, זה היצר עורר, הוא נקרא שוחט. שוחט המים מחייב, אתה יודע מה הוא מחייב? הוא מחייב משום צובע. מה זה צובע? ראיתי פעם בבאר מוישה מאוז'ר או באיזה מקום, שהוא אומר שהיצר הרע בא עם עצות, שהוא אומר לך זה מצוות, זה לא עבירות, תשמע איזה דליקטס. מה? הוא בא אליך מוצאי כיפור, אומר, מה, אתה הולך לישון מוצאי כיפור? עבדת, היית כמו מלאך, אתה נראה כמו מלאך, ברוך השם, לא אכלת, לא שתית, ברוך השם, אתה לבן, ברוך השם, לא רק בגלל שלא אכלת, אתה באמת נראה מלאך, באמת, אז מה, עכשיו תלך לישון? בוא, שב עכשיו, תלמד מסכת סוכה, דוך אין דוך מצד לצד, עד הבוקר. תחכה עד שיצא בחוץ לארץ, יצא בארצות הברית, אצל ביידן, שם שיצא יום כיפור, ואז תהיה מה שנקרא, עשית גלובוס, היקפת בו השם, יופי. הבן אדם שומע, רעיון נפלא, לא? יושב ולומד, 5 בבוקר הוא מרגיש שתקפה עליו שנתו, הוא הולך לפנוע. מה הוא עושה? נשכב במיטה, שם את השעון על 6, כדי ללכת לבסיקין, 6:35. הוא מתעורר בעזרת השם, ב-12 בצהריים. ברוך השם, הוא פותח עיניים, ישן 7 שעות, לא דברים גדולים, אחרי יום כיפור, עבודה שלמה, ישן 7 שעות. מה הפסיד?
אין קריאת שמע, אין לך תפילה, איבדת את הכל, עכשיו נתפלל. יש מניינים, לא חצר מניינים, גם באטרה קדיש עדיין, אתה יכול למצוא אנשים שמחברים תמיד של שחר עם תמיד של בן ארבעים. לא צריך ללכת רחוק, יש כאלה שזוכים להבחין בין יום ובין לילה רק ב-12 בצהריים, לפני זה הם לא מבחינים. טוב, כל אחד בהבחנות שלו, אבל יש דברים כאלה. נו, אז מה הרווחת? ביטלת קרישמה, ביטלת תפילה, איזה מין צורה הזאת? אז הרווחת הזה, תתפלל בזמן ואחרי זה תלמד, עד 11 בבוקר, תפלל, תשעה נורמלי, תלך ראשון, אבל זה היצר הרע, הוא מחבות, תעשה מצוות, שזה בעצם מוסחף אותך לעבירות. אם אדם לא יודע לשאר בעצמו מי יכול לעמוד בזה, אז זה עבירה. שויך את המים מחייב, אומר הבעל שם טוב משום צובע. הוא צובע פשוט הופך לנו את העבירות, עושה לנו זה אדוני, זה מצווה חשובה מאוד. זה בדיוק מה שהוא אומר. אומר הספר, תפארת שלמה, מגיע עכשיו הימים האלה, מגיע יום כיפר, בא השטן, אומר ריבונו שלם, תראה כמה חבלות עבירות יש להם, תראה כמה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה השם, אתה השם, אתה צבעת להם עבירות כמצוות, אכן הם עברו. אומר השטן, ריבונו של עולם, באמת אתה חושב שהם כאלה תמלך? הוא אומר, בוא תראה, הם לא כאלה תמימים כמו שאתה עושה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, בוא נחכה לחג הסוכות. אתה מחכה לחג הסוכות, רבותיי, כמה אנשים מוכנים לשלם על אתרוג? אני לא מדבר על אנשים שקונים ברחוב 50 שקל, 100 שקל. אנשים שמחפשים אתרוגים שיודעים להתלענע לבד, לא צריך לענע אותם. יש אתרוגים, אתה רק מסתכל עליהם, הוא רוקד לבד מרוב שמחה, ברוך השם. אז ירננו, כל הצי הר, אתה רואה שהוא רוקד, אה? יש שקום, קוראים לו אתרוגי בוטיק. שראיתם פעם? אתרוגי בוטיק. אתה בא לשם, נשאר בלי עתיק. אתה נשאר עם אתרוג, אבל בלי תיק. ברוך השם, נפלא. 2,500, 3,000 שקל, 1,000 דולר אתרוג, במפורט יוסף, אתה רואה אתרוג, אה, זה שמייכל, זה מחייך אליך אתרוג הזה, אה, הוא אומר, הנה אני אדר ואתה אדר, ברוך השם, אנחנו ברוך השם משותפים, נפרדת מ-1,000 דולר, ברוך השם, סייעתא דשמיא, נרקוד ביחד בסוכה, נפלא ביותר. אומר הבעל תפארת שלמה, תגיד, שאל את גוי כמה הוא מוכן לשלם על האתרוג הזה, כמה הוא מוכן לשלם? אה? שקל. שקל זה הרבה אם אני אומר לכם שקל, אומר מה זה הדבר הזה? לימון אני נוחת, יוצא לפחות משהו, מה אני נוחת פה? לא יוצא כלום, מה יש עם הדבר הזה? אומר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר, אתה רואה? עם ישראל אתה חושב, תראה מה הם מוכנים לשלם על מצוות, 3,000 שקל על אתרוג יפה, תן לו, הוא מוכן לעשות בשביל זה, מוכן לשלם, זה מה שהיסוד. אומר התפארת שלמה, זה התשובה הניצחת שיש לנו למה? יש לנו לאדם. שאומר, השטן מקטרג, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה מקטרג עליהם? תראה מה הם מוכנים לשלם על אתרוג, כל זה בא אלינו לכף הזכויות שיש לנו בראשון לחשבון עוונות. אמר לי השבוע יהודי מירושלים, אמר לי דבר מעניין מאוד, הוא אומר שהוא היה שכן בירושלים של הגאון רב שלמה פישר, שלמה פישר היה גאון הגאונים, היה מראשי ישיבת איטרי בירושלים, אז הוא אומר, הוא היה יוצא, היה כל דקה של לימוד תורה הייתה מחושבת אצלו, היה נשמר מכל... היום סיפרתי את זה למישהו, אז הוא אמר לי, אני פעם נסעתי איתו במונית, הוא קנה ספר, לפני שהוא עלה למונית, הוא קנה ספר, נסעתי איתו מבני ברק לירושלים, הוא נכנס חנות, קנה ספר, גמר אותו מתחילת הנסיעה עד הסוף, ונתן את זה לזה שנסע איתו, אומר, קח את זה, תתרום את זה למישהו, אומר, מה, הרב לא צריך, אומר, זהו, גמרתי את זה, אני זוכר אותו, זהו, לא צריך יותר את הספר, נתן לו אותו. זה הבן אדם בנסיעה של שעה, גמר את כל הספר מכריכה לכריכה, ויכלת לבחון אותו על זה. קיצר, הוא מספר לי שהגאון רב שלמה פישר היה יוצא לקנות ארבעת המינים, היה לוקח לו 10 דקות לבחור את כל ארבעת המינים, מסתכל על אתרוג, לולב, לוקח ארבעת המינים, הולך. אז הוא מספר שהשבוע בא אברך אחד לקנות ארבעת המינים, והוא פגש את הבן של רב שלמה פישר, הוא אמר, אני עושה כמו אבא שלך. 10 דקות, אני גומר הכל. אני לא לוקח שלוחית מגדלת, מסתכל, אני קונה, מסתכל על אתרוג, בסדר, לב, לא, כמו אבא שלך, 10 דקות גומר. אמר לו, שמע, זה לא חוכמה להיות כמו אבא שלי רק באתרוג. שאל אותו, תגיד, כמה זמן לוקח לך לקנות כובע? כובע, כמה זמן לוקח לך? היום ברוך השם יש כובעי בוטיק. אתה נוסע, מעצבים לך את הכובע, כזה משהו מיוחד, אתה הולך לקנות כובע, לא, 56 3/4. אתה שם, אתה עומד מול המראה, אתה רואה אם זה הגבות מתרוממות בצורה רטרואקטיבית, עם העיניים למעלה, עין אחת שוחקת ועין אחת בוכה, אתה בודק את זה, אם זה קורדונלי, ברוך השם, אתה בודק, לא, זה יורד לך נמוך מדי, אם ירד גשם שישפך, אתה עושה את כל התיקון. כמה זמן זה לוקח? אתה אומר, שעה, אתה מתאמן על הכובע. אתה הולך עכשיו לקנות חליפה, כמה זמן לוקח?
אתה מסתכל על הקונפקציה ואתה אומר, הנה, זה הצבע הזה, זה... לא, זה בהיר מדי, זה כהה מדי, זה חום מדי, זה נמוך מדי, יפה מדי, או, הנה זה. הרמה מסתכל, לא, יש רק 48, אני צריך 50, לונג. הוא אומר, יש מזה 50 לונג, הולכים לחפש. כמה זמן זה לוקח? שעה עד שאתה לוקח, ואחרי זה מודד, ועושים לך פה את המכנס, ועושים לך את הכתף, להרים לך את ימין, להוריד לך את שמאל, וברוך השם אחר כך מנג'טים למטה, והכל בסדר. כמה זמן לקח לך? שעתיים. אבא שלי היה קונה חליפה, לקח דקה וחצי, כובע 20 שניות. הוא נכנס, הוא בא, זה המספר, תביא אותו דבר, בבקשה. הביא אותו דבר, שם, הכל בסדר, זה גם הוא. חליפה נכנס, אמר, אני 46, שחור, אותו דבר, לא השתנה מיום שהוא נולד. חליפה וכובע ביחד, 5 דקות, לקח כל הפרויקט. מי שלוקח לו חליפה 5 דקות, לוקח לו יתרוג 10, זה לוקח כפול ממה שלוקח חליפה וכובע. אבל לך לוקח שעתיים חליפה וכובע, 4 שעות לחפש אתרוג. לא חוכמה להצמד לאבא שלי רק לגבי האתרוג. בוא נראה אתך נצמד לאבא שלי, גם איך שאתה בוחר את החליפה והכובע. תבוא למוכר, תגיד לו מה זה משנה, כך יש משהו על הראש, הולך ימין, השמאלה, מה אכפת לך? ביסה שתיים, תופנקופ, פורוואטר, הכל בסדר גמור. פירוש הדבר שזה המידה שאדם צריך למדוד את עצמו בבחינה הזאת. אומר התפארת שלמה, מגיע עכשיו חג הסוכות, אומר הקדוש ברוך הוא, היד הלך שלי כמה השקיעו בסוכה עד שקישטו אותה, עד שקנו 4 מינים, זה מעודר, זה בא לכלל החשבון של הימים הקדושים האלה, שהקדוש ברוך הוא מתחיל ראשון לחשבון המולות. טוב, לאחר שלמדנו את קדושת הימים האלה, אני רוצה קצת לדבר על חג הסוכות בסייעתא דשמיא. עד כמה שידנו משגת בזמן הקצר הזה. התורה כותבת לנו בפרשת אמור, מצווה אותה התורה, להשבת בסוכה, בסוכות ישבו 7 ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא יותר מארץ מצרים. אומרת הגמרא בסוכה דף י' אומרת הגמרא, יש מחלוקת מה זה כי בסוכות הושבת, אם הכוונה לסוכות ממש, או שבע הכוונה לענני הכבוד. רבי לזר אומר ענני כבוד, רבי עקיבא אומר סוכות ממש, אלה הדברים. דבר ראשון צריך לדעת, מה שמופיע במשנה ברורה, בסימן תף ריש חבב, אומר המשנה ברורה, שאתה יכול להיכנס לסוכה ולומר, הרני יושב בסוכה, לקיים מצוות סוכה. אבל המהודר ביותר, כותב המשנה ברורה, יכוון בישיבתו שציווהו הקדוש ברוך הוא לישב בסוכה, זכר ליציאת מצרים, וגם זכר לענני הכבוד שהקיפן אז, להגן עליה מן השרה והשמש. זה כדי לצאת המצווה כתיקונה. אבל בדיעבד יוצא כל שכיוון לשבת בסוכה יצא. אז זה מה שצריך לכוון, וכל מי שאומר את העיר רצון לפני כניסה לסוכה, יש שם את כל הכוונות. ייתכן שעוד מעט אנחנו נראה שצריך להוסיף עוד כוונה אחת. על פי דברי החתם סופר והרוקח, ייתכן שצריך להוסיף עוד כוונה אחת, החל משנה תפשין פ"ד, יהיה לנו כוונה נוספת. פירוש הדבר הקדוש ברוך הוא, או שאנחנו יושבים בסוכה זכר לענני הכבוד כשיטת רבי לזר, או זכר לסוכות ממש, כשיטתו של רבי עקיבא. באים כל המפרשים כולם, ומי שעובד על זה הרבה זה אחידה, בכמה וכמה מקומות, ושואל שאלה, למה אנחנו יושבים בסוכה רק זכר לענני כבוד, ולא עושים זכר לעניין אכילת המן ושתיית הבאר? למה אנחנו לא עושים זכר לזה? למה כל מה שאנחנו עושים זה רק זכר לעניין של ענני הכבוד? זה השאלה. התשובה הראשונה שכותב אחידה בראש דוד, הוא אומר פשוט מאוד, מהמן והבאר נהנו גם הערב רב. הערב רב גם קיבלו מן ובאר. אז היה גם שלהם. ענני כבוד היה רק של עם ישראל. הערב רב היו מבחוץ. כמו אלה שעבדו את העג, אלה שעבדו עבודה זרה, שבט דן, גם כן הענן פלט אותם החוצה. אז הם היו מבחוץ. אז מי קיבל את ענני הכבוד? רק עם ישראל. מן ובאר קיבלו כולם. גם הערב רב שהיו בחוץ. היות וענני הכבוד זה מיוחד לעם ישראל ונעשה לכבודם, לכן עושים זכר רק על העניין של ענני כבוד ולא משהו אחר. כך מביא אחידה תשובה ראשונה. תשובה נוספת אומר אחידה, שהיות וענני כבוד ניתנו לעם ישראל בלי שהם ביקשו, הם קיבלו את זה. בני ישראל יצאו מרעמסי סוכותה, יש כאלה שאומרים שאז כבר התחילו ענני כבוד, אכן נקרא רעמסי סוכותה, בגלל שאז התחילו ענני כבוד. הם לא ביקשו ענני כבוד, הקדוש ברוך הוא הביא להם את זה במתנה, ליישר להם את הדרך, להראות להם נחשים, הקדוש ברוך הוא עשה להם כאקסטרה. אומן מנו באר הגיע רק על ידי תערומת. הם באו מה, רצו מים, רצו מן, רצו לאכול. אז לכן הוא אומר, בא לזה תרומת, לכן לא עושים לזה זכר. עוד אומר אחידה, הקדוש ברוך הוא לא רצה לעשות זכר לאכילה ושתייה. הוא רצה לעשות זכר לענני הכבוד, שהוא מעין עולם הבא. נמצאים תחת צילה דממנותא, חסים תחת צילו של הקדוש ברוך הוא, 7 עננים שהקיפו אותנו, עושים זכר לזה ולא זכר לאוכל. תשובה נוספת שכותב השדה חמד,
הוא אומר שעל ידי המן ועל ידי הבאר באו צרות לעם ישראל. על ידי ענני הכבוד לא באו צרות לעם ישראל. למה? בגלל שעל ידי המן, עם ישראל אמר פרשת חוקת, קצנו בלחם הקלוקל, וישלח השם בעם את הנחשים והשרפים. הקדוש ברוך הוא שלח בהם, כיוון שהם דיברו נגד המן. ואחרי זה מה? הבאר? באותו רגע שהבאר היה תלונה, מה קרה? מתו משה ואהרון, כי במקום לדבר אל הסלע, הם עיקו את הסלע. ולכן מה? הם נענשו. אז הוא אומר, יוצא שעל ידי מן והבאר באו לעם ישראל עונשים, היות ובאו להם אנשים, אז לא עושים לזה זכר. ענני כבוד שבא לרווחת עם ישראל, עושים לזה זכר. עד כאן הדברים, דברים נפלאים יותר שמופיעים בדברי רבותינו. רבותיי, אנחנו רוצים רק לשאול שאלה אחת. למה נקבע התאריך שבו אנחנו יושבים בסוכה לתתווה בחודש תשרי? למה אני שואל את השאלה הזאת? למי שיודע, כבר הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שהישיבה בסוכה, אומר המדרש בפרשת פנחס, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מועדים ראשונים שהקדוש ברוך הוא חשב לשבת בהם. מהם המועדים הראשונים? בניסן פסח, בייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות ובתשרי שמיני עצרת. זאת הייתה התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית. מה קרה בינתיים? עם ישראל עשה את העגל, הקדוש ברוך הוא, העגל היה ב-17 בחודש תמוז, והחגים נדחו כולם לתשרי, אז באלף בתשרי הצטרף ראש השנה עם יום הזיכרון, ביום י' בתשרי נהיה יום הכיפורים, ובתתווה בתשרי נהיה חג הסוכות, אז כל המועדים מתמוז אב אלול, כולם עברו לחודש תשרי. רבותיים, ככה יוצא שבתוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא, מתי היה אמור להיות חודש? מתי היה אמור להיות הישיבה בסוכה? בחודש אלול. אז ישבנו, ויש לזה כמה ראיות. ראיה ראשונה, אומר הספר קנה חוכמה, בפרשת משפטים אומרת התורה שחג האסיף הוא בצאת השנה. מה זה צאת השנה? בסיומה של שנה, בחודש אלול. בפרשת כי תשא אומרת התורה שחג האסיף מתי הוא? בתחילת השנה, תקופת השנה, אומר רש"י, תחילת השנה. לא הבנתי. אז בפרשת משפטים זה מופיע בתור מה? בתור אלול. בפרשת כי תשא זה מופיע בתשרי. איך זה יכול להיות? אומר הספר קנה חוכמה, בפרשת משפטים זה לפני חטא העגל. אם זה לפני חטא העגל, אז מה? אז התאריך שהיה אמור להיות, היה אמור להיות בחודש אלול. כיוון שחטאו ישראל בעגל, אז זה עבר לתשרי. לכן חג האסיף הוא בתחילת השנה. כך אומר הספר קנה חוכמה. בא משך חוכמה, ואומר תירוץ נפלא נוסף. לא תמצא את השם חג הסוכות עד ספר דברים. בספר דברים שם, אומרת התורה, שם הוא נקרא בשם חג הסוכות. איך קוראים לו קודם לכן? הוא נקרא בתורה חג האסיף. הוא לא נקרא חג הסוכות. הוא אומר למה? הוא אומר פשוט מאוד. כי בהתחלה לא היינו אמורים בכלל לשבת בסוכות בחג הסוכות. אלא מה? היינו אמורים לחגוג את חג האסיף. למה אנחנו יושבים בסוכה? פשוט מאוד. בא הגאון מווילנה ומסביר את הדברים ביתר שאת ויתר עוז. בא טור ואומר, אתה יודע למה אנחנו יושבים בסוכה בחודש תשרי? כי כל הקיץ אנחנו יכולים לשבת בסוכה. בחורף אתה לא יכול לשבת בסוכה. אבל כל הקיץ, כי הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות, בענני כבוד, כל השנה כולה. אז גם בתשרי, וגם בחשוון, וגם בכסלו, וגם בתמוז, וגם באב. אז למה בחרת דווקא את תתווה? בתתווה בתשרי, אומר הטור, כיוון שכולם מקפלים עכשיו את הסוכות, ואנחנו פותחים סוכה להראות שאנחנו יושבים בסוכה, זכר לענני הכבוד. בא הגאון מווילנה ואומר, אז למה בתתווה? תעשה אותו בראש חודש חשוון. למה דווקא בחרת דווקא את התאריך הזה תתווה? מה מונח כאן? הוא מביא הספר אבוידס הגרשוני, אחיין של הגאון מווילנה, בביורו לשיר השירי, מה שאמר הגר"א. אמר הגר"א, דע לך שבאותו רגע שעם ישראל עשה את העגל, הסתלקו ענני הכבוד. 17 בתמוז שנעשה העגל, לא היה ענני כבוד. לא היה ענני כבוד עד מתי? עד תתווה בחודש תשרי. 85 ימים לא היה ענני כבוד. גימטריה סוכה, סמכ"ה, גימטריה סוכה, 85 ימים. 85 ימים לא היה לעם ישראל ענני כבוד. למה? היות ואהרון הכהן עשה את העגל, ואם אהרון הכהן עשה את העגל, אז היה תלונה עליו, והעננים באו בזכותו של אהרון. באותו רגע שהוא עשה את העגל, הסתלקו עננים. בעם ישראל היו חשופים לשמש, היו חשופים לשרב ולשמש, כי לא היה יותר ענני כבוד. כיוון שמשה רבינו ירד ביום הכיפורים והביא מחילה
על חטא העגל, והקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא לא ישלח יותר מלאך, אלא מה? הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו ישרה את שכינתו בינותינו, הוא ישרה את השכינה בינינו. אם ככה בא משה רבינו למחרת יום הכיפורים, מבשר לעם ישראל על מחילת חטא העגל, אוסף את כולם במוצאי יום הכיפורים, י"ד בחודש תשרי, ויקל משה את כל עדת ישראל, מצווה אותם פרשת תרומה, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, חלד וארגמן, תולעת שני, אורות אלים ודמים, ועוד חשים שמן המשחה וכו' וכו'. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו ישרה את שכינתי. מתי אספו את זה? בימים י"ב י"ג אספו את התרומות למלאכת המשכן, שנאמר, הם הביאו לעבוד נדבה בבוקר, שני בקרים הביאו תרומות. איזה ימים? י"ב י"ג. בי"ד העביר משה רבינו קול במחנה, המלאכה הייתה דיים, ויותר יש רזרבות לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן, אז לא הביא יותר תרומות. ביום ט"ו בחודש תשרי מסר משה רבינו לעושה המלאכה לעסוק במלאכת המשכן, ובאותו יום חזרו ענני הכבוד. מתי זה חזר? בט"ו בחודש תשרי. אומר הגאון מווילנה, לכן אנחנו יושבים בט"ו בחודש תשרי. למה? כי העננים הראשונים שאיתם יצאנו ממצרים הלכו להם, הם אינם יותר. אומר הגאון מווילנה חידוש עצום, בפרשת כי תשא כותב הגאון מווילנה באדרת אליהו, שהעננים האלה שאיתם יצאנו ממצרים לא ראו אותם, רק הנביאים שבעם ישראל. אבל עכשיו בעננים שחזרו מחדש, כולם ראו אותם. נגד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. כולם ראו את העננים האלה. זה היה עננים חדשים שמסמלים את מה? את כפרת חטא העגל. זה מה שנעשו העננים האלה. אם העננים האלה באו לחפר על חטא העגל, אם ככה זה עננים חדשים, אז יש לנו כאן תירוץ חדש. אנחנו לא עושים זכר למן ולא עושים זכר לבאר. למה לא עושים זכר למן ולבאר? כי המן והבאר היו כל הזמן, לא פסקו אפילו רגע. מהרגע שהתחיל לרדת מן, התאריך היה מרגע 30 יום אחר שעם ישראל יצא ממצרים, בט"ו בחודש אייר, או על פי מה שכתוב בחתם סופר, בי"ח בחודש אייר, התחיל המן לרדת. על פי החתם סופר הוא התחיל לרדת בל"ג בעומר, על פי מה שאנחנו יודעים. ובט"ו בחודש, כי הוציאו את המזון של 60 סעודות, נגמר, הקדוש ברוך הוא התחיל להוריד מן. אז המן ירד, ומאז המן לא פסק. אפילו אומר הירושלמי, גם ביום שעשו את העגל, המן ירד לכולם, וכתוב בירושלמי דבר נורא, שעם ישראל נתן לעגל לאכול מהמן. נתנו לעגל, אמרו בוא תאכל מהמן. זה מה שאם כל זה אומר הפסוק בנביא, ומנחה לא מנעת מפיהם. הקדוש ברוך הוא לא עצר את המן גם ביום שעשו את העגל. ככה הקדוש ברוך הוא ריחם על עם ישראל. אז המן המשיך כל הזמן, והמים המשיכו כל הזמן. אז אין לך מה לחגוג. אבל העננים שמה? העננים שאיתם יצאת ממצרים הלכו להם. מתי הלכו להם? ב-17 בחודש תמוד. כעבור 85 ימים גימטרי הסוכה, חזרו בחזרה ענני הכבוד. אם חזרו ענני הכבוד אלה עננים חדשים, אומר רגע מבינה שכולם ראו אותם. העננים האלה אלה עננים חדשים שנותנים לעם ישראל מה? מהות חדשה שכולם ראו אותם. לכן אנחנו יושבים בעזרת השם, בעוד כמה שעות אנחנו נתיישב בסוכה, זכר למה? זכר לענני הכבוד שחזרו בתאריך הזה. עד כאן הדברים שאומר הגאון מווילנה, כך מביא בספר אבוי דעשה גרשוני. כאן אני רוצה להביא לכם דבר חידוש, חידוש עצום ונורא ונפלא. דבר חדש, רבי עקיבא אומר, לא היה זכר לענני הכבוד, אלא מה? סוכות ממש. רבותיי, סוכות ממש? מה זאת אומרת סוכות ממש? עשו סוכה, מקרשים וסכך מלמעלה וישבו בסוכות. אז מה אתה עושה זכר לזה? מה זכר למה? שישבו בסוכות ממש? מה זכר לזה? התשובה שכותב הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, מביא אותו החתם סופר, באור החיים סימן קפ"ה, מביאים אותו כמה פעמים, מביא אותו חיי אודום, מביא אותו להלכה. תשמעו, ואולי יש לנו כאן חידוש עצום, החל משנת תשפ"ד, מחשבה חדשה, בעזרת השם, כנסו לסוכה בעוד כמה שעות, יש לנו חוץ מזה, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, והושיב אותנו בסוכה להציל אותנו מהשרה והשמש, כמו שכתוב במשנה ברורה שצריך לומר, יש לנו עכשיו מחשבה חדשה. כותב הרוקח, בשעה שעם ישראל יצא למלחמות, ונלחמו נגד סיחון, ונגד אוג, ונלחמו נגד המולק, זה הוא לא מביא, אבל אני רוצה להוסיף את זה. עם ישראל יצא להילחם, הם לא יצאו, ענני הכבוד לא הלכו. נשים וילדים נשארו בתוך ענני הכבוד, ונמשיכו להגן עליהם. אבל עם ישראל לא יכול להילחם מתוך ענני הכבוד. אלא מה הם צריכים לעשות? צריכים לצאת החוצה להילחם, אז איפה הם היו בשעה שהם נלחמו?
אומר הרוקח, עשו סוכות ממש וגרו בסוכות ממש כל זמן המלחמה, שנלחמו נגד מה? נגד האויבים שלנו, נגד סיחון ונגד אור וכל הכיבושים שעשינו, אז זה כנגד זה. עד כדי כך שראיתי בספר שנקרא ציצה סודר, מביא בדרך רמז. המלחמה הראשונה שהייתה לעם ישראל, מה הייתה? מלחמת המלאק, ויבוא המלאק וילחם ישראל. מה אומר לו משה, מה אומר משה רבינו למוישה? מה הוא אומר ליהושע? צא ילחם מהמלאק, מחר אנוכי ניצב. ומה אומר שם רשי? צא מהענן להילחם. דהיינו, כדי להילחם, מה צריך לעשות? לצאת החוצה מהעננים. אתה לא יכול להיות מחוסה בענן ולצאת להילחם. צא, תצא מהענן ותילחם. הוא אומר הספר ציצה סודה, כמה זה צא בגימטריה? 91. מה הגימטריה של סוכה מלא? סמך וו חף ה, כמה זה? 91. שם הוויה בעדנות ביחד, כמו שהבאנו כמה פעמים. צא ילחם בעמלק, תצא החוצה להילחם. היציאה הזאת בעמלק נעשית בתוך מה? בתוך סוכה ממש. אז ישבו בסוכות, כותב הרוקח, נקרא את הדברים בפנים. כשצרו על ארץ האמורי של סיחון ועל הכרחים שבארץ ישראל, אז ישבו ישראל בסוכות, כמו שכתוב בשמואל ב', פרק י' א', ואהרון וישראל ויהודה יושבים בסוכות, כי זה בסוכות הושבתי את בני ישראל, שצצרים את האומות, וקודמן שלא כבשו וחילקו, קורא יציאת מצרים, כמו שכתוב, אשר יקה משה ובני ישראל בצאתם ממצרים, וישנת ה-40, וזהו למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות שלא יחשבו מאבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו יושבים בארץ, אלא ידעו שיציאת מצרים צרו על הרים ונתנם ביד ישראל. אם ככה כותב לנו החי אודום, כך מביא גם בספר וידבר מוישה, הוא אומר, מה כותב החי אודום? לכן כתוב, כי בסוכות הושבתי. מה זה בסוכות הושבתי? בסוכה הושבתי. מה זה בסוכות? אלא היה שתי סוגי סוכות. סוכה אחת, כשלא היה מלחמות, ישבנו, איפה ישבנו? מוקפים בענני הכבוד. אבל שיצאנו להילחם כנגד האויבים, איפה ישנו? בסוכה רגילה. סוכה שרבי עקיבא אומר, סוכות ממש. כי בסוכות הושבתי, מה זה בסוכות הושבתי? היה לנו שני סוגי סוכות. סוכה אחת הייתה לנו ענני הכבוד, כשיטת רבי לזר, ובשעת מלחמה, מה עשינו? יצאנו ללחם. איך יצאנו ללחם? ישבנו בסוכות ממש. אלה הדברים שכותב אחי אודום, אלה הדברים שכותב הרוקח. בא חתם סופר ואומר על פי זה, נבין טוב מאוד. אומרת הגמרא במסכת סוכה, דף, כ"ח אומרת הסוכה, אומרת הגמרא, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציא אותם מארץ מצרים. אומרת הגמרא, סוכת הפחת, מכאן לומדים כל האזרח, למעט את הנשים, ללמד אותך שנשים פטורות, ממה? ממצוות סוכה. כל האזרח, אומרת הגמרא, למעט נשים. שואל השער המלך, אני לא מבין, מה צריך פסוק לפטור את הנשים? הרי למה? הם פטורים מצד מצוות עשה, שהזמן גרמה, אז מה אתה צריך פסוק? שואל הרב אלפנדרי, מופיע בספר עץ החיים, הביא אותו אשר המלך, בפרק ו', מלכות חמץ ומצא, הלכה א', זה מה שהוא שואל. רבותיי, השאלה הזאת היא שאלה מפורסמת מאוד, כי הגמרא אומרת שאנחנו שנשים שותות ארבע כוסות בליל הסדר, אומרת הגמרא בפסחים כ"ח, למה? הרי הן פטורות מצד מצוות עשה שהזמן גרמה. מה אומרת הגמרא? שהן חייבות, למה? מצד שהן היו באותו הנס, אז הן חייבות. אומרת הגמרא במגילה דף ד', נשים חייבות בקריאת מגילה. למה הן חייבות בקריאת מגילה? זה מצוות עשה שהזמן גרמה. אומרת הגמרא שהן חייבות מדין מצוות עשה שהזמן גרמה. אם כך אני שואל את השאלה, אם אתה אומר שכולם ישבו בענני הכבוד, אז למה נשים פטורות? נשים צריכים להיות חייבות מצד מה? אף הם היו באותו הנס, אז אתה צריך את המיעוט של מה? שכל האזרח בישראל ישבו בסוכות לפטור את הנשים מהמצווה הזאת של ישיבה בסוכה. כך כותבים המפרשים, כך כותב השער המלך, מבלי להאריך בדברים, שזה גם גמרא בקידושין, לא ניכנס לסוגיה. אומר השער המלך, התירוץ הזה הוא טוב מאוד, רק למאן דאמר שהסוכות היו זכר לענני הכבוד. למה? ענני הכבוד, אתה אומר, נשים, מה הן עושות שם? הן פטורות מדין כל האזרח. אבל למאן דאמר שהישיבה בסוכה הייתה מה? כשיצאנו להילחם, אז אומר, מה אפשר לתרץ? למה צריך את המיעוט הזה? אומר החתם סופר, אני אומר לך, תירוץ נפלא, צריך לומר, על פי דברי הרוקח, כמו שמופיע באליהו רב, בסימן תרנ"ה, שיצרו בני ישראל על ארץ האמורי של סיחון ואוג, ועל כל הכרחים שבארץ כנען, ישבו בסוכות, כמו שכתוב בשמואל ב', בפרק י' א', אהרון וישראל ויהודה יושבים בסוכות.
והיה ענן, היה שוחח עליהם, היה השדה, היה הסוכה, שוחח עליהם, עד שכבשו את קורת ארץ בני עמון. כך ישבו ישראל עד שכבשו את ארץ כנען. וזהו כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, מתי? בסוכות ממש, כשצרו על האומות. אומר החתם סופר, אם כן לטעם זה, נשים ודאי פטורות. למה נשים פטורות? כי נשים לא בנות מלחמה. אם הן לא בנות מלחמה, אז הן פטורות ודאי. אם ככה רבותיי, אם למדנו מכאן, שיש לנו כאן חידוש עצום. מה שאתה אומר, כי בסוכות הושבתי, כותב החיו אדום, יש לך שתי סוכות. סוכה אחת כשלא נלחמת, שיטת רבי לזר זה היה ענני הכבוד, ושכן נלחמת, זה הסוכות ממש. לכן לא כתוב כי בסוכה הושבתי, אלא מה? כי בסוכות הושבתי, איזה שתי סוכות? סוכה אחת ענני כבוד, וסוכה שנייה, סוכות ממש. אם ככה רבותיי, אולי שניכנס לסוכה, נוסיף עוד דבר. נוסיף כי הקדוש ברוך הוא שם אותנו בענני הכבוד, להוציא אותנו מן השרב והשמש, ודבר נוסף נוסיף על זה מה? שצרנו על המלחמות בסיחון ואוג, ישבנו בסוכות ממש. כוונה נוספת שיש לנו על פי מה שכותב הרוקח, וכותב החיירודום, וכותב החסם סויפר, יש לנו כאן דבר נפלא. אם ככה רבותיי, בא ספר ברכי יוסף ואומר דבר נפלא ביותר. אם אתה אומר שסוכות ממש זה סיחון ואוג, אז הוא אומר, אם ככה אני לא מבין, למה אתה עושה זכר לישיבה בסוכה, זכר לענני הכבוד, ולא זכר למן ולבר? מה אמרת לי קודם? אמרת לי שלמה אתה עושה זכר רק לענני כבוד, כי ענני כבוד היה רק בשביל עם ישראל. זה מה שהגן עליהם, רק בשביל עם ישראל. אבל מה? מן וזה לא אומר, זה היה גם לכולם. חוץ מזה אומר, המן והבאר נצרח למה? בלי זה אין לך קיום במדבר. אתה יכול להסתדר במדבר בלי מן ובלי מים, אין לך אפשרות. ענני כבוד, אי אפשר, אפשר להסתדר בלי זה. מאי, למה אפשר להסתדר בלי זה? הנה אתה רואה שבשעה שנלחמו, ישבו בסוכות ממש, אז עושה שמה? שענני הכבוד זה באמת אקסטרה, שהקדוש ברוך הוא נתן אותה לעם ישראל, כי מה תגיד לי שענני הכבוד מצילים אותך ממה? מהשרה והשמש ונחשים? הנה בשעה שנלחמו בסיחון ואוג, ישבו בסוכות ממש, ולא היה להם שרה ושמש, ולא היה להם בעיות של נחשים, אתה רואה שגם בסוכות ממש הם היו מוגנים. זה שהקדוש ברוך הוא סידר להם ענני כבוד, זה רק כדי להראות את חיבתו לכנסת ישראל. ולכן אנחנו יושבים בסוכה, זכר למתנה הנפלאה הזאת שנקראת בשם סוכות, והסוכה הזאת שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו כדי להציל אותנו מן השרה והשמש. עד כאן הדברים. אם ככה נוכל להבין למה אנחנו יושבים דווקא בתאריך הזה, למה בחודש תשרי. כי המדרש שואל, במדרש רבה פרשה חוקת, שואל המדרש, ויפנו ויעלו, מתי היה המלחמה הזאת של מלחמת אוג? יש אומרים מלחמת סיחון עשו באלול, ועשו את הרגל בתשרי, ואחרי הרגל מלחמת אוג. יוצא שמתי ישבו בסוכות ממש, באיזה חודשים? אלול ותשרי, זה החודשים. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, בסוכות ישבו שבעת ימים, מתי? בחג הזה, בחג הסוכות אתה יושב. למה אתה יושב עכשיו? כי זה הזמן שעם ישראל היה בסוכות, מתי? גם באלול וגם בתשרי, אז לכן אתה יושב בסוכות, דווקא בזמנים האלה, על פי הדברי הרוקח, יש לנו קמצ'ט נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. אם ככה רבותיי, נוכל ללכת לביאור דבר נפלא נוסף. בחז"ל הקדושים, אני אומר מה שכתוב, מבלי יכולת, אפשר להסביר את זה, אבל זה הרבה זמן לקרוא את הדברים. בוא נאמר דבר נפלא ביותר. צריך לדעת, שלאחר חג הסוכות, לאחר שיחה יום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא מחל על עוונות שם של ישראל, וכולנו ברוך השם מרגישים נקיים, וכולנו מרגישים ברוך השם חדשים, והשמחה שפורצת במוצאי יום הכיפורים, שברוך השם נכנסנו מלוכלכים ויצאנו נקיים, ומה שכתוב בפסוק, אור זרוע לצדיק ולאיש רי לב שמחו, אחרי שאתה יוצא שמח, יצאת מיום הכיפורים, חברת עוונות, אתה בא לידי שמחה, אתה מוצב בשמחות ברוך השם, בסייעתא דשמיא. בא השטן ומתחיל לקטרג על עם ישראל, הוא אומר, מה? ביתרת להם? ביתרת להם על מה שהם עשו? נתת להם את הדבר הזה? הוא בא לקטרג. והקטרוג הזה הוא קטרוג נורא. מה אומר, ביתרת לו? הוא כבר הפתיע לך שנה שעברה, והוא חוזר על זה עוד פעם. ותדעו לכם, כשיש מקטרג, יש בעיות. הקדוש ברוך הוא צריך לענות למקטרג. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו עצה, כך מביא הזוהר הקדוש. להיכנס לסוכה, ובסוכה אתה נמצא תחת מה? תחת הכנפיים של הקדוש ברוך הוא, צילה דממנותה. אתה נכנס לתוך הכנפיים של הקדוש ברוך הוא. מי שנמצא תחת הכנפיים של הקדוש ברוך הוא מוגן. אנחנו אומרים בתפילת יום הכיפורים, אמרו בני עדות אשכנז, ירביענו צל ידו תחת כנפי השכינה,
חון יחון, כי יבחון לב עקב להכינה. ירבינו צליות לא יתחז כנפי השכינו. מה זה תחת כנפי השכינה? אומר הספר דל יוסי חזקל, תחת כנפי השכינה זה חג הסוכות. נכנסים לחג הסוכות באווירה כזאת שאתה נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא לוקח אותך כאשר עיסא עומד את היונק, אתה נכנס לשם. אתה נקי ברוך השם, איך אומר הדבר חיים מצאנס? למה לא תזמין את האושפיזים בפסח? אברום אבינו ביום הראשון, ויצחק אבינו ביום השני, מתי אתה מזמין אותם בסוכות לסוכה? יש מקומות שיש ברוך השם סוכה, 10 מטר על 10 מטר, אבל ברוך השם בבני ברק כל אחד מה יש לו? סוכה כזאת קטנה, של 1.5 מטר על 2 מטר, לך תזמין שם את אברהם אבינו בתור זה. אברהם אבינו מגיע לך אושפיזים. אמר הדברי חיים מצאן, בפסח אתה לא יכול להזמין אותם, מי יודע כמה עבירות עשית במהלך החצי שנה. עברת ראשונה, עברת יום כיפר, אתה נקי? עכשיו אתה יכול להזמין את אברהם אבינו, את יצחק אבינו, אתה נקי ברוך השם. בואו, כנסו לסוכה שלי. אני ברוך השם התנקיתי מהעוונות, עכשיו אתה יכול להזמין אותי. אם ככה רבותיי, בואו נאמר דבר יפה. נכנסים לסוכה כדי לקבל הגנה, כך כותב הזוהר הקדוש, כדי לקבל הגנה שחס וחלילה המקטרגים לא יפגעו בנו, כי הם רוצים לפגוע. מי שקורא את הכוונות של הזוהר לפני תקיעת שופר, מכיר את הסוגיה הזאת שבאים ומקטרגים, ומה הם מקטרגים, אנחנו בוכים לתוך הסוכה, תסתכלו שם בזוהר, מה קורה בתפילת נעילה, בהרחבה גדולה מאוד. רבותיי, בא הספר שם משמואל שנת תפרש, עין גימל, ואומר דובור ניפלו, ניפלו ביויסר. אומר השם משמואל, כתוב בפסוק, הרטור מביא לנו, שפסח כנגד אברהם שנאמר לושי והסיוגות, וסוכות כנגד יעקב אבינו שנאמר ויעקב נשא סוכות הבאים ולא בית ולמקנה הוא עשה סוכות. רבותיי, מה זה למקנה הוא עשה סוכות? יעקב אבינו הראשון בהיסטוריה בשנת 2200 לבריאת העולם, הגיע יעקב אבינו עם 600 אלף עדרים או 600 אלף כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו, והולך יעקב אבינו ועושה להם הצללה מלמעלה, הצללה לבהמות. 2200 שנה לא היה שום ארגון של תנו לחיות לחיות שדאג לכבשים. מה עושים הבדואים בנגב? עושים הצללה לכבשים? הכבשים מסתובבים בחוץ, ברחובות שם, בתוך הבדואים, הוא יושב עם חליל, ויושב בתוך יוטה שם, בתוך בדים. אמנם הוא יושן בג'יפ אאודי חדשה, אבל עם כל זה, הם יושבים כולם בתוך היוטות, בעזרת השם. נו, מי עושה להם הצללה? בא יעקב אבינו ועשה הצללה, והיה אירוע היסטורי, אומר אור החיים הקדוש. פעם ראשונה בהיסטוריה, שאדם עושה הצללה למיליוני כבשים, שם אותם תחת ככה עם הצללה מלמעלה. ככן קרא למקום ההוא סוכות. למה? כי למקנה הוא עשה סוכות. שואל השם משמואל תפרש עין ג' אומר, לא מבין. הוא עשה לעצמו בית, לכבשים עשה סוכות, לכן קרא למקום סוכות. היה צריך לקרוא למקום הזה בית, על שם מה שהוא עשה, לא על שם הסוכות. כך שואל השם משמואל. התשובה של השם משמואל, רבותיי, פלא פלאות, בואו נקרא אותו בפנים. דברים נפלאים של השם משמואל, שנת כאמור תפרש עין ג'. ויעקב נשא סוכות אבאים ולא בית, ויש לדקדק, למה לא קרא שם המקום בית? על שם הבית שבנה לנפשותם, שם העיקר, אלא קרא סוכות על שם הסוכות שעשה למקנה, והוא תפל. והנה איתה בריה מאמנה, שהוא רמז על ישראל אחר יום הכיפורים, עם ישראל אחר יום הכיפורים, זה המשל. ויעקב נשא סוכות אבאים ולא בית, הכן קרא למקום סוכות, כיוון דייתי בסוכות, האשתזבו מן מקטרגה. נכנסים לסוכות, אנחנו מוגנים מפני המקטרג. מה המקטרג רוצה? מה מחלת עליהם אבונות? מה פתאום? הוא בא ומקטרג עליהם. יושבים בסוכה ומגינים. כותב כאן השם משמואל, קודם לומר את הדברים בעל פה. כותב השם משמואל, לסוכה נכנסים דווקא לאחר מה? לאחר יום הכיפורים. למה? כי היו לנו הרבה עבירות. והקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, מחל לנו על האבונות. תראה כמה חסדים הוא עשה איתנו. הלנו, כמו שכתוב, אנו מלאי אבון ואתה מלא רחמים. ככה אמרנו ביום הכיפורים. איך אמר פעם לרבי ליצחק ושומר לישוב? אנו מלאי אבון, כמה? 1.80 מטר, 100 קילו. זה כל המאה מלאי אבון, זה מה. אתה, כל העולם שלך מלא רחמים. כמה רחמים יש לך? תרחם עלינו, תשלח לנו את מידת הרחמים. אם ככה רבותיי, עברנו יום כיפור, אין מקטרגים, הקדוש ברוך הוא ונשגוב השם לבדו ביום ההוא, יושב לבד ביום הכיפורים, ואתה מתחנה לפניו, איך אומר המשך חוכמה, אתה יכול להשיג כפרה ביום הזה, גם על עבירות של חילול השם, כך כותב המשך חוכמה. אתה בא לפני המלך, אתה איתו ביחד,
הבאנו לפני יום כיפור, הריני את מראיך, השמיעיני את קולך, אנחנו רואים לפני הקדוש ברוך הוא, הדלת פתוחה, אפשר להיכנס לפניו, ואנחנו נגישים, שם אתה יכול להשיג אפילו כפרה על עוון חילול השם. מגיע יום אחרי כיפור, מגיע השטן, אומר, מה? מחלת לו? תראה כמה עבירות היה לו, מה אם הוא הבטיח לך? שנה שעברה הוא גם הבטיח, תראה מה שהוא עשה, מתחילים לקטרג, אז מה עושים? נכנסים לתוך הסוכה, שם תחת הקדוש ברוך הוא, אתה נכנס, מתחת לחליפה של הקדוש ברוך הוא, יחביאנו צל ידו, תחת כנפי השכינה, נכנסים תחת כנפי השכינה, הקדוש ברוך הוא פורס עלינו סוכה שלומך, פורס עלינו את הסוכה, ושם אנחנו מוגנים, אף אחד לא יכול להתקרב לשם. כותב לנו השם ישמואל, והנה תראה, והנה מה שצריכים הגנה לבעלי תשובה, אנשים שהיו עם עבירות קודם, שמקודם היה לסתרה שלך שליטה עליהם, וניצולו מידם. ומכל מקום כוחות החיצונים רודפים להכניסם, בהם מחשבות וירורים רעים ולקטרג עליהם. וזה מבואר בלשון הרעיה מהמנה. אבל מי שמעולם לא היה תחת שיטת הסתרא אחרא, אינו צריך להגנה. מי שאף פעם אין לו עבירה, הוא לא צריך להגנה, אין לאף אחד שליטה עליו. אומר השם ישמואל, רבותיי, בוא תשימו לב. אתם יודעים מה זה הכבשים של יעקב? גנובתי יום, גנובתי לילה, הייתי ביום אכלני חורב וקרע בלילה. מה קרה? אומר יעקב ללבן, אתה יודע איך שמרתי על הכבשים שלך? לא ראיתי ותידת שנתי מעיניי, גנותי יום וגנותי לילה, הייתי ביום אחלי חורף וקרח בלילה, השם ירחם. מה אתה כל כך מוסר את עצמך בשביל הכבשים של אובון? שיבוא הריות יאכל לו את חצי מהעדר, מה אכפת לך אתה? מה אתה כל כך מתמסר? כתוב בזוהר הקדוש, אתה יודע למה? כי בכבשים של לבן היו תמונים נשמות עם ישראל, כל נשמות עם ישראל היו בכבשים של לבן, הם היו נמצאים תחת השליטה של לבן, ויעקב אבינו העביר אותם אליו, זה מה שאמר לו, עקודים, נקודים וברודים, הוא העביר את כל הכבשים אליו, עד שיצא ויפרוץ לרוב, היה ברוך השם זכה, שיש לו הרבה צון, זה הנשמות של עם ישראל. הנשמות של עם ישראל, יעקב אבינו מסר את הנפש שלו, זה בני ישראל, זה הילדים שלו, אז הוא מסר את הנפש שלו, ששום נפש, ששום כבש לא ילך לאיבוד. הכבש הזה זה נשמה של אחד מעם ישראל. לכן אנחנו אומרים, בפיוטים שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, אנו צונך ואתה רואינו, בחג שמחת תורה אנחנו נקראים, צון קודשים, אנחנו נקראים צון קודשים, צון של הקדוש ברוך הוא. ובתוך הצון היו תמונים לשמות עם ישראל. בא יעקב אבינו אמר, הנשמות של עם ישראל, אני לא אשים אותם בשמש. איפה אני אשים אותם? בסוכה. למה בסוכה? כדי להגן עליהם, שחס וחלילה לא יבוא המקטרג ויקח אותם. לכן יושבים בסוכה, כי הסוכה מהווה הגנה. אומר לנו השם ישמואל, מי נמצא בסוכה? רק מי שיש לו עבירות וצריך הגנה, הוא צריך. הצון שהיה תחת שליטת לבן, הוא צריך הגנה. אם הוא צריך הגנה, אז לכן עשה לו יעקב אינו סוכות. אבל יעקב ובניו שלו היו תחת שליטת לבן. הם בונים בית, הם לא צריכים סוכה. אין להם שום עבירה מעולם, הם מוגנים, לא צריכים סוכה. אם כך אומר, זה מה שנעשה כאן, בוא נקרא. ובדוגמה זו המקנה של יעקב אבינו שהוציא מלבן את כל חלקי הקדושה שהיו תחת רשותו ושליטתו של לבן והכניסם לקדושה והסוכה לשון הגנה כמו שנאמר בתהילים קופמם סקות לראשי ביום נשק ולמקנה היה צורך בהגנה אבל הנפשות של יעקב אבינו מעולם לא היו תחת שליטתו של לבן אחרי לא צריכים להגנה ולכן יכלו לשבת בתוך בניין ולזיכרון הנס קרא למקום סוכות, והוא כאין חג הסוכות הגנה לבעלי תשובה, שנקרא חג על שם הסוכה, שבכוח החיצונים רודפים אחריו, והם ניצולים במה? שהקדוש ברוך הוא מכניס אותנו תחת כנפיו, וזה מה שנאמר, הביאני המלך חדריו. והוא כאין מה שאמר בלעם, תשמעו איזה יופי, מה אמר בלעם? אמר ליתרו, איתן מושביך, כל הכבוד לך. נכנסת בתוך עם ישראל, אף אחד לא יכול להגיע בך. משל, למה הדבר דומר, אומר המדרש, פרשת יתרו, אומר המדרש, מות רבה, פרשה חבזיים, משל לצייד שיצא ציפורים. היה צייד, רצה לתפוס ציפורים, הוא ראה איזה ציפור במוניירה, איפה התיישבה לה הציפור? על פסל של המלך. היה את סגנני של המלך. מה הוא עושה? הוא מכוון את האקדח לראות, אבל אם הוא מפספס מסנטימטר, וזה מפוצץ את העין של המלך, לא משנה שזה פסל, אבל אם הוא עושה פשקח אחד ואחד עושה סלפי, מה עושה? אחרי שעתיים אין לו ראש. אין לו ראש, מורידים לו הראש. מה, ירית במלך? הוא אומר, לא, ירית בציפור, תספר לסבתא שלך.
ירית במלך, נו מה תעשה? אומר, חבל, אז ציפור, יאללה, תלך לחיים טובים על שלום, אני לא יורה. אומר בלעם, ברחת טוב למקום הזה. אומר השם, ישמעו אל חג הסוכות, אנחנו נכנסים, יושבים באיכונים של מלך, יושבים אצל הקדוש ברוך הוא בסוכה. יושבים אצל הקדוש ברוך הוא בסוכה, אף אחד לא יכול לגעת בנו. למה? נמצאים תחת החליפה שלו. אומר השם, ישמעו אל רבותיי, עוד קטע במונירה. שנת תרע"ג, שבת חול המועד סוכות. יש לי תן טעם, למה לא אומרים שולם עליכם בסוכס? בעזרת השם, עוד כמה שעות נכנס השבת. אומרים שלום עליכם או לא אומרים שלום עליכם? אומר השם ישמעאל, לא אומרים שולם עליכם בסוכה. למה לא אומרים שולם עליכם בסוכה? אז הוא מסביר שמה שאומרים שולם עליכם בסוכה, זה המלאכים שמביאים את הנשמה היתרה מלמעלה, הם מביאים לך אותם, מוסרים אותם למלאכים שמלווים אותך, ואתה אומר שולם עליכם למלאכים שמביאים לך את הנשמה היתרה. והנה בסוכות שאנו יושבים בצילה דממנוסה, כמו שכתוב בביאני המלך הדרב, והסוכה היא גימטריה הוויה ועדנות, גימטריה 91, גימטריה הסוכה, הרי מחיצתם לפנים ממלאכי השרת, כמו שכתוב, בעת יאמר ליעקב ולישראל. ולכן מה? היות ואנחנו יושבים לפני ולפנים אצל הקדוש ברוך הוא, אם ככה נמצא עם ישראל ביחד עם האשפיזין שנמצאים בסוכה, אז מה פירוש הדבר שמלאכים נכנסים יכולים להיכנס לשם? ועוד אלא שיש לומר על פי מה ששמעתי מאבי מורי, בכל מקום של קיבוץ ישראל אם בא לשם מלאך נעשה בטל מפחד, וכאן בשבת אתה נכנס למקום שאתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא, אם אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא מלאכים יכולים להיכנס, אין להם מה להיכנס לשם, אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא ביחד, מלאכים לא יכולים להתקרב, אז אל תזמין אותם, שולם עליכם, או מה אתה לשולם עליכם? אתה נחליט את המלאכים? מלאכים לא יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו בעלי תשובה שעשינו תשובה יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא. אלה דברי השם ישמעאל. אבותיי, ככה בסייעתא דשמיא, בורחים לסוכה, כותב הרב אמרי שפר, דבר נפלא ביותר. אומר הרב אמרי שפר, רב שלמה קלוגר, דבר נפלא. יש גמרא, הגמרא נמצאת במסכת תנית, דף כ"ד, אומרת הגמרא. מה יישא באדם אחד, אומרת הגמרא, שרחמו לליצן התחתן עם גויה, ורובה קרא לו לבית דין ונתן לו מלכס, נתן לו מלכת מרדות, עד שהוא לקח גויה, יפה מאוד. תוך כדי המלכות מה קרה? הבחור מת. נו, מת. מה קרה? הבחור מת. הלכו והלשינו את זה למי? לבגץ. הלכו לבגץ, יש שם 15 גלמים, ביחד עם החיה בראשם, ברוך השם, השינו אותם, הגישו תביעה. מה זה הרבנים מדברים? מה, יש להם זכות דיבור בכלל? מה זה הרבנים? לזכור להם את הבית משפט? עשו בלגן. יפה מאוד. נו, עכשיו זה הטרנד, ברוך השם, מה שנקרא, לפוצץ כל מיני הצהרות, כולל ביום כיפור. טוב, בסדר גמור. נפלא. בכל אופן, שרו את זה, והרב אדון שבור המלך, שמע מזה, הזמין את רבה לבירור משמעתי. יופי. איך ייתכן דבר כזה שהוא נותן מלכות למישהו מת תוך כדי המלכות, הזמין אותו לבירור משמעתי. פיין, ברוך השם. שמע מזרעי אמא של שבור המלך, קראו לה איפרה הורמיז. זה השם שלה. איפרה זה חן, הורמיז זה שד. היה לה חן של שדים. נו, פיין, ברוך השם. לא יודע איך נראה שדים, אבל כנראה שיש להם גם כן חן. טוב. חן של שדים היה לגברת. יופי. היא קוראת לבן שלה, אומר, שבור עלי, אל תיגע ביהודים. שמור על עצמך, אל תיגע ביהודים. היהודים האלה יכולים לעשות לך צרות טובות. אמא אומר, אמא לה, מה קרה? מה הפחד? היהודים יכולים להתפלל לקדוש ברוך הוא, הם מחזירים אותך לעולם שכולו טוב. אל תתחיל איתם. מאיפה לקחת את זה, אמא? תראה. אם הם מתפללים לקדוש ברוך הוא שירד גשם, יורד גשם. אומר שבור המלך, בטח, בחורף. אומר, לא, לא, בקיץ. בוא נראה. שלחה איפרה הורמיז מכתב לרוב, ואמר, תשמע, אם אתה רוצה לחיות, בבקשה, תוריד גשם. קוף הסתמוס, תוריד גשם. עמד רוב בתפילה לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אלוקינו, באוזנינו שמענו, אבותינו סיפרו לנו, פועל פעלת להם ימי קדם, ואנחנו בינינו לא ראינו. תהילים, פרק מ"ד. אומר המהרש"ל, על מה הכוונה? הוא אומר מה שכתוב בהפטרה של קוירח, ששמואל ביקש מה? שירד גשם בימי ציר חיטים, כמו שמופיע שם בשמואל א', פרק י"ד, בהפטרה של קורח קראנו את זה. וירד גשם בעמק ציר חיטים, היה קולות וברקים, ועם ישראל נכנס ללחץ, שפתאום יורד להם גשם באמצע הקיץ, זה מפחיד, נו נפלא ביותר. כך היה, וירד כזה גשם, אומרת הגמרא, שהמרזבים של ציפורי
הורידו את כל המים עד הכי דקל. כזה שיטפונות היה, יבואו משהו, מים בכמויות עצומות. יפה מאוד. עד כאן הדברים שמופיע בדברי רבותינו. בלילה, אחרי הנס הזה, כמובן ששבור המלך מיד ביטל את הצו להבאת רובה וביטל את האפשרות הזאת. הוא הבין ששמע, הם יכולים להוריד אותו מהשלטון, אז יפה מאוד. אז ביטלו את זה. בלילה בא אליו אבא שלו ואמר לו, רובה, אל תישן במיטה שלך. למה? הוא אומר, אתה התרחת את הקדוש ברוך הוא לעשות נס, להוריד גשם בקיץ, יבואו לפגוע בך הלילה. שהתרחת את הקדוש ברוך הוא לעשות דבר כזה, אז מה יהיה? תברח, אל תישן בבית. הוא ברח מהבית, הוא בא בבוקר לראות את המיטה שלו, מה הוא מצא? כל המיטה שלו הייתה מחוררת, מחוררת מסכינים. באו, אומר שם המרשו, באו שדים, והשדים פגעו. דבר ראשון לומדים שהשדים לא יודעים איפה אתה נמצא, זה כמו טיל טומהוק. הוא יוצא מהבית, אומרים לו, תכנס לבית הזה. אם המחבל הלך משם, אז זה לא שווה שום דבר. הוא לא יודע, הוא יודע איפה ללכת. אמרו לו, כאן הוא יושן במרפסת. יפה, הוא בא ויורה. אבל אם אין, אז אין. אז הוא מצא את המיטה שלו מחוררת. יפה, על זה זה שהוא ניצל. למדנו מכאן, אומר הספר אמרי שפר לרב שלמה קלוגר, שכאשר אדם מטריח את קונו לעשות דברים למעלה מגדר הטבע, הוא נכנס לרמה של סיכון. למה? יכולים לפגוע בו. אומר רב שלמה קלוגר, איי, הקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם במידה סדין. בראשית ברא אלוקים את השמיים וסעורת. העולם מתנהג בדין בימים האלה של בריאת העולם. ראה שהקדוש ברוך הוא שהעולם לא עומד בדין, צירף לזה את מה כתוב, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים. אבל יום הכיפורים כולו ידי, כולו רחמים. הכל הוא רחמים, אין דין, הקדוש ברוך הוא רק מרפם, שוכב רחמים. כך אמרנו בתפילת נעילה. מידת הרחמים עלינו התגלגלי, ולפני קונך תחינתנו אפילי, ובעד עמך חכמים שאלי, ככל לבב דבי וכל ראש לחולי, מידת הרחמים עלינו התגלגלי. באותו רגע שהתגלגלה עלינו מידת הרחמים, באים כל המקטרגים שקטרגו על רובה, שהוא הטריח את קונו לעשות דברים למעלה מגדר הטבע, באו לקטרג עליו ובאו שדים, וחוררו לו את המיטה מסכינים. צריך להיזהר מהם, כי עכשיו הם באים ואומרים, אתם, היהודים, התרחתם את הקדוש ברוך הוא, לנהוג במידת הרחמים ללא גבול, אנו מלא אבון ואתה מלא רחמים. והקדוש ברוך הוא ריחם עליכם ומחה לכם על אבונות, סכנה גדולה נכנסנו. אם נכנסנו לסכנה גדולה, מה התיקון? צריכים לעבור לישון במקום אחר. איפה אתה הולך לישון? בסוכה. עכשיו אתה ישן בסוכה, באים אליך הביתה, ומאיפה הוא יקל איננו? איי, הוא לא מחפש לך בסוכה. לכן מה? שם אתה משוחרר. זה החג הגדול של חג הסוכות. נכנסים לצילה דממנוסוי, זה פירוש הדבר. נכנסים תחת צילו של הקדוש ברוך הוא, שם אנחנו מוגנים. וירצון בעזרת השם, נכנסים לחג הסוכות ביחד עם האושפיזין, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שבוע הבא לא יהיה שיעור ביום חמישי, זה ערב הושענא רבי, אבל צריך לדעת שביום חתימת הדין הוא יום הושענא רבה, כידוע לכולם. ביום חתימת הדין הקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו בעזרת השם לשנה טובה ומתוקה. שנה של בריאות, שנה של פרנסה, שנה של שידוכים טובים, שנה של זרע של קיימה, שנה של ילדים שמחים מעבודת השם, שנה שנזכה כולנו בעזרת השם לשבת כאן וללמוד בשמחה שנה שלמה, שנה שנראה ביאת גואל צדק במהרו ביומנו אמן ואמן. מיכל בן הקש אומר לזכות ישראל, לפי כך